הלילה בשבילי לילה מאוד קשה, ומאוד יציאה מאזור הנוחות, כמו שאשתך אומרת, אשתך האהובה במשפילה ובמחסימה והיפה, ומחר, חשבתי שאני כבר בחמש בחדר במלון בשקט, משלימה שעות שינה, בשקט עם עצמי, כי אני בן אדם שחייב שקט עם עצמו, פתאום אני שומעת חצי אוזן, שהיא אומרת, שמחר אני הולך לאיזה אירוע חברתי מטופש, צריכה לרקוד והכל עם החבר'ה של הג'יפים, ורק בתשע בערב, זאת אומרת ב-21 בערב, אני אקבל חדר במלון, אני יכולה למות מזה. החלק הראשון גם לא היה פשוט, עד שהגענו לבקתה. בדרך שהיו קטעים קצת קשים, אז נזכרתי בכל מיני דברים שאנשים, לפני שיצאתי, אמרו לי, זה מאוד חיזק אותי. וכשהגענו לבקתה, אז אמרו שיש תהליכה לאגם. חשבתי, טוב, אני חל אדם. שעה, מה, לי לא רואה כל כך הרבה כל היום. אז בהתחלה באמת שאלתי לאן הולכים. ואמרו לי, לא, זה לא לשם. אז הבנתי, טוב, בסדר, לא נורא, כי ראינו פתאום אנשים הולכים מהצד, אז אמרנו, טוב, הליכה פשוטה. ואז הסתבר שמה שחשבתי באמת כך היה, זה היה לא צפויה. היה מאתגר, אבל אני חושבת שבגלל שהייתי בלי התיק, אז זה מאוד שינה את זה, זה ממש אז הרבה יותר באמת יכולתי ליהנות, כי אני חושבת שאם הייתי עם התיק הכבד שלי, זה היה לי קצת מקשה. הנאה המקום בעיניך? אין יותר טוב מזה. בכל רם שנשמע? אחרי מסע כזה אין יותר טוב מזה. והלינה המשותפת? הייתי מבטר. איך זה קומה שנייה? מרגיש למעלה. בעננים. באולימפוס. Σάββατο κι από βραδό και άσε τη λύνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Έβγαζα απ' τις τσέπες μου φουλούδες μανταρίνι, σου ρίχνα στα μάτια να πονάς. Αστυνόμους κι ήταν αρχηγός ή αργυρό,
και φωτιές ανάβανε στους απάνω δρόμους. Τα Ιγιάννη θα ήταν θάρρο. Βγάζανε τα δίκοχα οι παλιοί φαντάροι, γεμίζει πλατεία από παιδιά. Κι ήταν ένα πράσινο, πράσινο φεγγάρι να σου μαχαιρώνει την καρδιά. Αστυνόμους κι ήταν αρχηγός ή αργυρό και φωτιές ανάβανε στους απάνω δρόμους. Τα Ιγιάννη θα ήτανε θαρό. Σάββατο κι απόβραδο θέασε τη λύνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Έβγαζα απ' τις τσέπες μου φλουδές μανταρίνι, σου ρίχνα στα μάτια να πονάς.